אני חשבתי שאני באה לפה לספר, וזה מאוד קשה לספר את הסיפור הזה. שלהבין שאני זהו, אני מספרת את הסיפור שלי. אני לא מאמינה. זה מאוד קשה לספר את הסיפור, ואני בחיים הייתי מקבלת אגרופים, הייתי מקבלת גם כן סתירות, היה נועל את הדלת ומחביא את המפתחות. אנחנו או שנחיה ביחד או שנמות ביחד. למעלה מ-140 נשים נרצחו בחברה הערבית ב-15 השנים האחרונות, והמספרים רק הולכים וגדלים. כדי לנסות ולהתמודד עם הסטטיסטיקה המטרידה הזו, משרד הרווחה מפעיל בארץ 14 מקלטים לנשים מוכות, כשרק שניים מהם מיועדים לנשים ערביות. אחד מהם נמצא בנצרת, ולעיתים מספק את גלגל ההצלה האחרון של נשים שנמצאות למעשה בסכנת חיים. המקלט קולט כ-75-80 אישה עם ילדיהם, זאת אומרת עד 110-120 ילדים בתוך המקלט. את יודעת גם ש-45% מהנשים ששוהות במקלטים הן ערביות. זאת אומרת, השירותים שניתנים לא מספקים את הביקוש. הובטח 250 מיליון, התבזרה הכנסת, אין החלטות, אין מימוש החלטות, אין מימוש תוכניות, ואנחנו מאפריל מחכות. כל פעם שתהיה הרכבת ממשלה, יש בחירות, והנשים נרצחות, הנשים מאוימות. ואחרי שנכנס לכלא, כל העולם התחיל להתקשר אליי. תפת לי את התלונה. זה הבעל שלך. זה אבא של הילדות שלך. למה להתלונן במשטרה? אנחנו יכולים לפתור את הבעיה. אם הבעיה כספית, אנחנו תורמים לך. כמה שתהיה הבעיה כל כך גדולה, אנחנו יכולים להקטין אותה, הכל בסדר. תפת לי. ואחרי שקיבלתי שיחת טלפון, של איום מהמשפחה שלו. מה, את לא מבטלת תלונה? אין לך אימא, אין לך אחים. אנחנו נשרוף את הבית שלכם. אנחנו יודעות שיש מקרים שההנהגה מנסה לסנגר על הגבר, לתת חיבוק לגבר אלים, אוקיי? ולא כשמדובר בגבר שגם שהוא אלים כלפי אנשים, אז מעלימים עין, מעגלים פינות, לצערי. 89% ממקרי האלימות כלפי נשים שמגיעים למשטרה, התיקים נסגרים מחוסר עניין ציבור. על איזה ציבור המשטרה מדברת? ההנהגה הערבית מעגלת פינות, המדינה לא מעבירה תקציבים לטיפול בנשים מוכות, המשטרה סוגרת תיקים של מתלוננות, ולכן נשים מוכות כמו נון מבינות שהן היחידות שיכולות להציל עצמה ממעגל האלימות, לשנות את גורלם, ובתכלס להנצל מרצח. היה לנו יום נישואים שלנו, אמרת לו, היום הנישואים שלנו, אנחנו חוגגים. היום נישואים שלנו, ה-13. אני שולחת את הילדות שלי לאימא, ואני חוזרת הביתה שנחגוג ביחד. כשחזרתי הביתה, אמר לי, את לא קובעת את החגיגה. אני שקובע אותה. ושם תלש לי את השערות. והפילו אותי ארצה עם כמה אגרופים. ליום למחרת פניתי לרווחה, לאוסת שלי, תסדרי לי מקלט. זהו זה. מה השלב שאת מבינה שיש סיכוי שאם את לא יוצאת מהבית, את תרצחי? כי הוא איים עלייך כבר. הילדה הגדולה, אחת הלילות, לקחה זכוכית וסרטטה את הכף יד שלה וקראה לי. בתוך השירותים. אמא, בואי, אם אנחנו נשארים בבית הזה, אני אמות. המדינה לא תשתנה ביום, ההנהגה הערבית לא תשתנה ביום, תקציבים לא יהיו עכשיו, גם לא די ממשלה, אבל אישה שנמצאת במצבך ויושב עכשיו בבית, סובלת מאלימות, מה היא יכולה לעשות? למי היא פונה? אני מכירה נשים שהן עדיין יושבות בבית ואומרות, הוא בסדר, אבל הוא היום קצת עצבני. הוא בסדר, הוא קנה לי צמיד. הוא הרביץ לי נכון אתמול. הוא שבר את הכל הבית, אבל הוא לא התקרב אליי. איפה את? איפה ההחלטה שלך?
אני רוצה להזיז את השולחן הזה מהפינה הזאת לפינה אחרת. הוא אומר לה, לא, לא משנה אף חפץ בבית. אז הרכוש הזה, כמו שהוא שלו, עד גם שלו. שהאישה בעצמה שלא תשתוק עוד, ושתסרב לכל אלימות, מי הייתה אלימות מילולית, פיזית, נפשית, כלכלית, לצאת מהבית, פשוט לצאת. ולמרות כל הסיכונים שבדרך, נון לקחה אחריות על גורלה, ברחה למקלט לנשים מוכות והצילה את חייה. ומה איתך?